שלום, הייתי בסופר וקניתי משם את השוקולד ספלנדיד רובי, שוקולד מפולי קקאו רובי. אז זה של אליט, אני טעמתי כזה של קיטקאט והיה לזה טעם, כמו שאמרתי, פירותי כזה, שזה בעצם השוקולד רובי. אז בוא נראה, הנה הם כתבו לנו, אתם רואים? כן, יש לזה צבע ורוד, וזה מתאפיין בארומה פירותית מודן. באמת זה מה שהרגשתי בקיטקאט, אז עכשיו נראה אם זה גם ככה אצל אלית. אז בוא נפתח. טוב, זה תאריך יפה. טוב, יש לנו כאן את השוקולד. תראו איזה צבע יש לזה. וואו, צבע ממש יפה. ורוד עתיק. אז זה השוקולד שלנו, זה דומה לכל שוקולד ספלנדיד אחר שיש, את הצורה. אבל ניתן את זה, בוא נריח. וזה ריח של לא, ריח רגיל של שוקולד. טוב, בוא ניתן. כן, יש לזה ממש טעם של פרי. ממש טעם מתוק של פרי. לא יודעת איזה פרי, אבל יש איזה טעם של פרי. כשטעמתי את זה בקיטקאט זה היה עם ופל, אז זה לא היה ממש ככה חזק טעם של פרי. אני רק חשבתי שזה פרי, אבל מסתבר שבאמת הפולי קקאו האלה זה בטעם פרי. ובגלל זה יש גם צבע ורוד. סך הכל טעים. אם זה היה עוד עם ופל או עם איזה ביסקוויט זה היה נראה לי יותר טעים. ככה לבד אף פעם לא טעמתי את זה, יש לזה ממש טעם מתוק. מי שאוהב פירות ממש נראה לי אוהב את זה, אבל סך הכל טעים. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!